שלום לכם וצהריים טובים, שלוש ברשת. תודה שהצטרפתם אלינו מיד, נהיה עם המיטב מהרשתות החברתיות, אבל קודם כל, עדכון החדשות. בית משפט השלום בתל אביב העריך בארבעה ימים את מעצרו של ירין שרף, בן 21, החשוד באונס בת 13 במלונית קורונה. השופט אור ראובן ממון אמר בדיון כי קיים חשד סביר שחשוד ביצע את המעשים המיוחסים לו ומעשיו מלמדים על מסוכנותו. אמא של הילדה אמרה לשופט כי החיים שלה נמחקו לחלוטין וקרא להעניש את שרף במלוא חומרת הדין. פרשת הממד החמישי, חמש שנים לאחר תחילת הפרשה, היום מותר לפרסום כי חוקרי הרשות לתחרות והגבלים עסקיים החלו בחקירה סמויה. החוקרים הוציאו בשבוע שעבר צווי חיפוש במחשבים של בכירים בחברה. על פי דיווח באתר ויינט, החוקרים הגיעו כמו לביתו של אחד מבחירי החברה וערכו חיפוש בהתאם לצווים. החשד שהוצג לבית המשפט הוא הצגת מידע כוזב וקבלת דבר במרמה. כזכור, שר הביטחון בני גנץ היה בזמנו יושב ראש החברה בעת שקיבלה כ-4 מיליון שקלים במסגרת התקשרות לא תקינה בפיילוט של מחירת טכנולוגיה מתקדמת. בני גנץ אינו חשוד במסגרת הפרשה. עכשיו למאבק בנגיף הקורונה, בג"ץ הורה היום למדינה לצמצם תוך שבועיים את השימוש באיכוני הסלולר של השב"כ לצורכי המאבק במגפה. על פי ההחלטה, לממשלה לגבש קריטריונים ברורים למעקב עד סוף השבוע הבא. ממועד זה והלאה יופעלו האיכונים רק במידה וחולה מאומת יסרב לשתף פעולה בחקירה אפידמיולוגית. ובתוך כך חשש מעצירת פתיחת המשק. הממשלה תתכנס היום לדון בהמשך ההקלות, פתיחת השמיים ובחזרה לכיתות של כלל מערכת החינוך. הדיון הזה יתקיים בצל עליית מקדם ההדבקה, ה-R מעל 1, מספר שהוצג כרף המחייב בחינה מחודשת של ההקלות. למרות העלייה במקדם ההדבקה, מספר החולים קשה ממשיך לרדת ועומד על 742. ראש הממשלה בנימין נתניהו מגיב לביקורת שנמתחה כלפיו בעקבות הרעיון שקיים הבוקר ברשת ב' ושבו כינה את יושבת ראש ועדת הקורונה יפעת שאשא ביטון בתור פקה פקה שאשא שאשא. בציוץ שפרסם בחשבון הטוויטר שלו כתב נתניהו, 97% מאלה שנפטרו מקורונה לא היו מחוסנים בשתי מנות. אני לא אסבול את שיבוש ההנחיות ואת הדלגיטימציה לחיסונים שעושים פוליטיקאים צינים, אליהם התייחסתי היום, יש לי אפס סבלנות לפייק ניוז. מוקדם יותר היום תקף יושב ראש תקווה חדשה גדעון סער את נתניהו בעקבות אמירתו כלפי שאשא ביטון, ואמר כי דבריו של ראש הממשלה היו מבישים. ולעניין הבא, שגריר איחוד האמירויות הראשון בישראל, מוחמד אל-חאג'ה, נחת הבוקר בנמל התעופה בן גוריון בטיסה פרטית. הוא נפגש לפני זמן קצר עם שר החוץ גבי אשכנזי. בהמשך היום הוא יגיש את כתב האמנה שלו לנשיא המדינה ריבלין בטקס בבית הנשיא בירושלים. אל-חאג'ה יערוך גם סיור עם צוות משרד החוץ האמירתי ויחפש אחר נכסים שיוכלו לשמש כמבנה השגרירות בישראל. ביום רביעי הוא צפוי לחזור בחזרה לארצו. ועכשיו לתחזית מזג האוויר, הערב והלילה יוסיפו לרדת גשמים מקומיים בצפון ובמרכז, מחר ירד גשם בעיקר בצפון, ביום רביעי הטמפרטורות תרדנה במקצת והגשם צפוי להתחזק ולהתפשט בהדרגה עד לצפון הנגב. עד כאן עדכון החדשות, ועכשיו שלוש ברשת, מעברון, מתחילים. אז אמש התרחש אסון בשכונת מאה שערים בירושלים. איתמר בן אבו, זיכרונו לברכה, בן 47 ממבשרת ציון, נדרס למוות על ידי נהג רכב הסעות במהלך הפרות סגר שהתרחשו במקום. הבוקר שוחרר הנהג הדורס מבית החולים והועבר לחקירה במשטרה בחשד להמתה בקלות דעת. לדבריו, הוא הותקף באלימות על ידי המפגינים בגלל שהוא ערבי. התיעוד הקשה של רגעי הדריסה הקטלנית וגם זהותו של הנהג הובילו לוויכוחים סוערים ברשתות החברתיות על הנסיבות שהובילו למותו של בן אבו. מצייץ מגיש ערוץ 20, ינון מגל, כך: התמונות מאירוע הדריסה הערב בירושלים קשות ומזעזעות. אין ספק שהנהג הפוגע פעל באופן אלים ומסוכן, אבל חבורת המופרעים השיכורים שתקפו אותו בסגנון פרעות בגויים של פורים ושהובילו לטירוף שלו, אדם גם על הידיים שלכם. כך מצייץ ינון מגל. האסון במאה שערים התרחש גם בצל הסגר שהוטל על ירושלים והפסקת התחבורה הציבורית לעיר וממנה, בניסיון למנוע מעשרות אלפי חוגגים פוטנציאליים להגיע לעיר כדי לציין את שושן פורים.
בציבור החרדי הייתה ביקורת על המהלך כאילו מכוון באופן ספציפי נגדם, כך כותבת הצייצנית סמדר הילה שמואלי. תמונות הדריסה בירושלים קשות מאוד, הן תוצאה של הסתה פוליטית מתמשכת נגד החרדים. אגב, היום התברר שאביו של הנהג הדורס נהרג בעצמו בפיגוע דריסה בשנת 2014, טרגדיה רודפת טרגדיה. עכשיו מצטרף אלינו כתבנו מוטי קסטל, שנכח אמש בהפרות הסגר במאה שערים. שלום מוטי. שלום יונתן, צהריים טובים. אז בוא תספר לנו קצת מה הוביל האירוע הזה, איך הפרת סדר איך הפרת הסדר בעצם התחילה. תראה יונתן, זמן קצר קודם לכן הייתה שם הפגנה במקום, סמוך למשרד החינוך, אבל להבנתי האירוע הזה לא קשור להפגנה, זה מדובר פה בהפרות סדר שאנחנו רגילים לראות במוצאי חגים ולאחר כל מיני הפגנות בסיומם. נוער שוליים עושה מין סלקציה בין נהגים ערבים ליהודים וממש מבצע בלינץ', אין מילים אחרות למה שהלך שם. גם אני שוחחתי עם אנשים במקום והם סיפרו לי שזמן קצר קודם לכן אנשים התחילו לעשות את אותה סלקציה, במהלכה נקלע למקום אותו נהג הסעות, הרכב שלו הותקף קשות על ידי המתפרים, הוא ניסה להימלט מהמקום דרך רחוב החומה השלישית, ושם דרס למוות את אותו איתמר בן אבו זיכרונו לברכה, שפשוט נקלע, וככל הנראה לא היה מעורב באירוע עצמו. אז זה לא במשום מקום כשהנהג בעצם אמר בחקירה שלו, גם קרובי משפחתו אמרו שהוא הרגיש אווירה של לינץ', של סכנה לחייו. חד משמעית יונתן, הוא הרגיש אווירה של לינץ', גם מתיעודים שונים שאני ראיתי מהמקום, חלקם קשים מאוד לצפייה, גם אירוע הדריסה עצמו, אבל גם קודם לכן הנהג הותקף, פתחו לו את הדלתות, הוא ניסה להיאבק בהם, זרקו עליו אבנים, אנשים שהיו במקום סיפרו לי שגם ניסו להציט את הרכב מבפנים, והנהג הזה חד משמעית חש סכנה לחייו. אוקיי, אתה הגעת גם לזירה, לאזור אחרי האירוע, אתה יכול לספר לנו מה קרה לאחר מכן, הפרות הסדר המשיכו? בניגוד לאירועים קודמים, הפעם המשטרה השאירה כוח שוטרים זמן רב לאחר האירועים במקום, מה שצינן את אותה התפרות שאנחנו רגילים לראות בדרך כלל שעות ארוכות, אבל ברחוב אחר, בר אילן למשל, עדיין המשיכו צעירים להתפרע, וראינו אפילו את אותן תמונות עצמן, תמונות קשות של ניסיון לינץ' בערבים שעוברים ברחוב, והדבר הזה נמשך. אתמול, למרבה הצער, האירוע הסתיים בטרגדיה, ואפשר לומר שהכתובת הייתה על הקיר, ואירוע שכזה היה רק עניין של זמן. עכשיו, שמענו גם שבהתחלה אמרו שהנהג הוא נהג של המרכז הרפואי הרצוג בירושלים, אחרי זה במרכז הרפואי אמרו שהוא לא קשור אליהם, ושהוא עשה בעצם שימוש לא חוקי בשלט של המרכז הרפואי על ההשמשה של הרכב. יש לנו קצת יותר פרטים על זה עכשיו? תראה, דיברתי עם דוברת בית החולים, היא אומרת, הנהג הוא עסק בקבלן חיצוני, שהעסיק אותו שבועיים לפני המקרה לזמן קצר, הוא עזב את בית החולים, הוא לא היה עובד שלהם, הם ביקשו ממנו להחזיר את אותו שלט ששייך לבית החולים, אבל הוא כנראה שכפל את זה לעצמו, כך הם אומרים, והם חוזרים ומדגישים, לא היה לנהג קשר בזמן המקרה לבית החולים הרצוג. תגיד, מוטי, אתה בתחושה שלך, יש איזשהו קשר בין האירוע הזה, בין הפרות הסדר האחרונות לבין הסתה נגד הציבור החרדי? תראה יונתן, ראיתי מקודם את הציוצים שהראית ואני אומר לך שלהבנתי חד משמעית אין שום קשר הפעם להסתה נגד הציבור החרדי. מדובר בקומץ של מתפרעים, נוער שוליים שמתפרע באופן תדיר בהפגנות האלו, ואני רגיל לראות את זה, זה ליד הבית שלי. הנהג הזה, שוב, ייתכן וגם היה איזה אקט של נקמה כחלק מה, זה המשטרה תחליט, כחלק מאותו פחד ולחץ שהוא היה נתון בו, אבל כן. אירוע הדריסה הזה מתרחש בגלל שהנהג חש סכנה לחייו וניסה להימלט. אין שום קשר להסתה נגד הציבור החרדי, לפי מה שאני מבין ורואה. טוב, אנחנו ודאי נמשיך לעקוב אחרי האירוע הזה. מוטי קסטל, כתב ערוץ 20, תודה רבה. תודה, יונתן. טוב, עכשיו אנחנו לעניין הבא, התקיפה הלילית בסוריה. התקשורת הסורית דיווחה אמש על סדרת תקיפות ישראליות באזור דמשק. סוכנות הידיעות הרשמית סאנה דיווחה שמערכות ההגנה האווירית הרתו מטרות עוינות ששוגרו מאזור רמת הגולן. בישראל כמובן אין התייחסות רשמית לאירוע, בכלי תקשורת בעולם הערבי דיווחו שהתקיפה כוונה נגד מטרות איראניות בתגובה לפיצוץ בספינה בבעלות ישראלית במפרץ אומן, זה היה ביום חמישי האחרון. הבוקר אמר ראש הממשלה נתניהו כי אכן איראן עומדת מאחורי הפיצוץ בספינה, בואו נשמע. אנחנו נמצאים במקום הזה, באמת עם החיסונים שקיבלנו והגיעו במיליונים,
איך אנחנו במצב הזה של פליטה כל כך גבוהה? תשאל את הששות והפקות והפקה. פקה, פקה וששה, ששה. התחלת להיות זמר בזמן האחרון. כן, אז שמענו עכשיו אומנם את השיחה של ראש הממשלה ברשת ב', אבל זה היה קטע אחר שבו הוא דיבר על יפעת שאשא ביטון. טוב, בכל מקרה ראש הממשלה אמר שאיראן עומדת מאחורי התקרית הזאת, אבל בינתיים במשרד החוץ האיראני מפרסמים הכחשה לדברים של נתניהו, הם טוענים שביטחון המפרץ הפרסי חשוב להם, אז האם התקיפה בסוריה הייתה תגובה ישראלית לפיצוץ? נועם אמיר, הכתב הצבאי של מקור ראשון, מצייץ כך, מה ההבדל בין התקיפה המיוחסת אתמול לישראל בסוריה לבין מאות התקיפות בשנים האחרונות? אין הבדל. אז למה אנחנו מייחסים זאת כתגובה לפיגוע האיראני? ננסה ללמוד ביממה הקרובה למטרות שהותקפו. אולי זה יענה לנו על השאלה. אז האם תהיה תגובה ישראלית נוספת באיראן, או שהתקיפה באזור דמשק היא התגובה? מצייצת העיתונאית שמרית מאיר כך. סוריה, בעבר מדינה, כיום מקום שמדינות מגיבות בו, כשאין להן כוח לחשוב איך ואיפה להגיב. מצטרף אלינו עכשיו פרופסור אייל זיסר, מזרחן, אוניברסיטת תל אביב. צהריים טובים, פרופסור זיסר. צהריים טובים. אז מה אתה חושב על הציוץ הזה של שמרית מאיר? סוריה הפכה אולי ליד קל לתקיפה, ולכן ישראל, לפי מקורות זרים כמובן, הגיבה שם לפיצוץ באונייה? לא, אני חושב שממש אין קשר, ואני מקבל את הציוץ הראשון שהבאתם, שאת התקיפה בסוריה צריך לייחס ל... מערכה שישראל מנהלת על אדמת סוריה נגד הניסיונות של איראן להאחז בסוריה, ואנחנו תוקפים כל דבר איראני שזז וכל מה שאיראן מנסה לבנות ולהקים בסוריה, ותגובה על משהו נורא בוטה מול ספינה ישראלית, אז בדרך כלל ישראל, לפחות ניסיון העבר מלמד, עונה באותו מטבע, כלומר, תקפתם מטרה כזאת, אני אתקוף מטרה כזאת, תקפתם את זה באזור כזה, אני אתקוף באזור כזה. אני הייתי מציע לא להרבב בין הדברים, כי אם זו התגובה, אז זו תגובה מאוד רפה, מאוד חלשה, מאוד לא משמעותית. ובכל זאת, אפשר להגיד אולי שהיה משהו שונה בתקיפה אתמול בסוריה מתקיפות קודמות, או שגם כן המשך של פעילות מנע נגד ההתבססות האיראנית? אז אין עוד דיווחים מה בדיוק הותקף, אבל עצם העובדה שעברו כבר כמה שעות טובות ואין דיווחים, זה מראה שכנראה לא הותקף שם או לא נפגע שם משהו מאוד משמעותי, לא נהרגו אנשים, בטח לא של האיראנים, זה עוד מבנים, מחסנים, תשתיות שהאיראנים מקימים בעשרות ובמאות על אדמת סוריה, ושאותם ישראל כמו הסבים שוטים, עוקרת ותוקפת אחד אחרי השני, מהלך מתמשך, ואני אומר שוב, הסיפור של איראן צריך להיות מטופל בצורה נפרדת. פרופסור זיסר, אתה מופתע שנתניהו ישר היום בקולו שהמתקפה על האונייה הישראלית אכן בוצעה על ידי איראן? לא, אני לא מופתע, ולא רק בגלל הבחירות, כי זה באמת עליית מדרגה, כלומר... אתה תוקף מטרות כאלה ואתה תוקף מטרות אחרות, אבל האיראנים מגיבים ובצורה כזאת נגד ספנות ישראלית וכנגד אוניות ישראליות, מטרות ישראליות, ומחר זה יהיה מטוסים, זה באמת קו אדום וצריך לסמן אותו וצריך להטריע, וזה שראש הממשלה בקולו אומר את הדברים, זה אני חושב עדות לכמה זה חמור מבחינתה של ישראל. אז למה למעשה אחר כך האיראנים הוציאו הכחשה לזה שהם ביצעו את התקיפה? מה זה משנה להם, מה נתניהו אומר, מה ישראל אומרת? אז קודם כל זה משרד החוץ האיראני, ואיראן כרגיל מדברת בהרבה קולות, זה דבר אחד. ודבר שני, איראן בטח כשמחדשים איתה עוד מעט את המסע ומתן בנושא הגרעין, לא רוצה להיראות כארגון טרור, הרי לתקוף כך סתם אוניית סוחר אזרחית, זה טרוריסטים. ולכן אני מניח שלאיראן לא נוח כלפי הקהילה הבינלאומית להיות קשורה לאירוע הזה, ולכן מהרים להכחיש. אוקיי, אז אתה אומר שמצד אחד לא נוח להם, מצד שני בכל זאת הם תקפו יעד אזרחי. יכול להיות שנראה עכשיו יותר תעוזה של האיראנים נגד יעדים ישראלים? אני מניח שכן, ושוב, לא שמשהו השתנה, הם כל הזמן לומדים, והם כל הזמן... מגיבים, וגם הם מייחסים לנו כל מיני דברים שמעידים גם על תעוזה וגם על החפה. אני מזכיר שבראשית העשור האיראנים היו מעורבים בניסיונות להתנתק
יש בחיי דיפלומטים ישראלים בכל רחבי העולם ובפעילות טרור, זה היה אחרי שהם האשימו אותנו ברצח מדעני גרעין איראנים, כלומר זה מלחמה חשאית בין שני הצדדים, הם מייחסים לנו כמה תקיפות מאוד משמעותיות בתקופה האחרונה, ומחפשים את ההזדמנות להגיב. אז צריך לראות את זה כחלק מהדבר הזה. פרופסור אייל זיסר, מזרחן, אוניברסיטת תל אביב, תודה רבה לך. תודה, תודה. טוב, אנחנו נצא עכשיו להפסקה פרסומות קצרה, מיד חוזרים, תישארו איתנו. טוב, אז אתמול אחרי תקופה ארוכה שדונלד טראמפ לא הופיע מול המצלמות, למעשה לא נאם נאומים בפומבי, אתמול הוא נשא נאום ראשון, ואפילו רמז על זה שיכול להיות שהוא יתמודד בבחירות לנשיאות ארצות הברית בשנת 2024. בואו נשמע את הדברים שלו. Who knows? I may even decide to beat them for a third time, okay? We're not starting new parties. You know, they kept saying, he's going to start a brand new party. We have the Republican Party. טוב, אז טראמפ אומר בעצם שהוא לא מתכוון להקים מפלגה שלישית, ואולי למה שהוא יעשה דבר כזה? בואו נראה את הציוץ הבא שלנו. כן, העיתונאית האמריקאית בריג'יט גבריאל מצייצת ככה, למה שהנשיא דונלד טראמפ יתחיל מפלגה שלישית? הרי הוא ממש שולט במפלגה הרפובליקנית. כן, אז באמת למה שהנשיא דונלד טראמפ יעשה דבר כזה? בואו נראה את הציוץ של הקומיקאי האמריקאי טרנס וויליאמס. הרבה זמן הנשיא דונלד טראמפ לא היה ברשתות ברשתות החברתיות וגם בפוליטיקה, כבר נהיה משעמם. אנחנו שמחים שדונלד טראמפ חזר. ועכשיו הציוץ של בועז ארד על משהו שהתרחש אתמול במהלך הנאום של טראמפ. טראמפ נאם מול שדולה, מול ועידת השמרנים, והיה שם פסל זהב שלו. הנה, אנחנו רואים את זה עכשיו. אתם יודעים מה? בואו נצפה בזה אפילו בהרחבה. בואו נראה את האומן שיצר את הפסל. הנה. About 3 years ago when they were coming out with the baby Trump and the Trump on a toilet, naked Trump, I was disgusted with those and I said I could do a better job. I thought I could obviously design something that was much better and better taste. So I designed this. Originally the first place I took it to, it was Trump's birthday party over by Mar-a-Lago, and I tried to take it to Trump at his estate, but I didn't get past the Secret Service. כן, אפשר לקחת את היצירה הזאת להרבה מאוד כיוונים מעניינים, ומצטרף אלינו עכשיו קובי ברדה, מומחה לארצות הברית, ראש תוכנית גל בשערי משפט. שלום קובי. שלום, צהריים טובים. טוב, אז קודם כל, מה אתה חושב על פסל הזהב של טראמפ? אני חושב שאי אפשר לתת דוגמה טובה יותר מאשר זה שהוא בדימוי, כן, פסל הזהב, אין דרך אחרת להגדיר את זה, צריך להבין. שגם היום טראמפ נהנה בקרב הבייס בשיעורי תמיכה של מעל 90% מהסקרים שנעשים, שבודקים את מדד הפופולריות שלו, ובהרבה מאוד מובנים, אני חושב שאחרי דיאטה של 6 שבועות בערך, שהוא מעט מאוד להתייחס תקשורתית, אולי למעט הסיפור של טייגר ווד, ועוד איזה דבר אחד או שניים שאני לא זוכר, זה היה הופעה... למעשה הוא לא נאם מאז שהוא הפסיד במערכת הבחירות. לא, אני אומר בכלל, מה שנקרא... הופעה פומבית ראשונה. מה שיצא מתחת לידיו, אפילו ברמה הזאת, כיום אגב יש לו רק ערוץ טלגרם שנשאר פעיל, אחרי שהוא הוסר מכל הרשתות החברתיות. ואני אומר, זה כמו איזה דיאטה כזאת, שאנשים היו ככה בצום 6 שבועות, והוא קיבלו אותו במלוא עוזו והדרו, כרגיל עם הפאנצ'ים המשעשעים שלו. וכן, איך אומרים, חבר אתה חסר, ובסך הכל, אני חושב שהייתה לו הופעה... טראמפית לחלוטין אתמול בערב, לעיני קהל אוהב, מעריך. הכנס הזה, הכנס סיפק, זה הכנס השמרני הגדול והחשוב ביותר שיש בארצות הברית, הוא בעצם גם כן מסמן עבור המפלגה הרפובליקנית את הדרך שאליה הולכים. וראינו איך כל בחירי המפלגה, אלה שבסתר ליבם ואלה שלא בסתר ליבם, אלה שהצביעו נגדו ואלה שהצביעו בעדו,
איך כולם מבינים לאן נושבת הרוח וכולם מתיישרים, ואם אני צריך להמר, אמנם 4 שנים במונחים של חיים פוליטיים זה כמעט נצח, אבל עושה הרושם שטראמפ פה, כמו שהוא אמר, לנצח בפעם השלישית את הבחירות, וזה לא ספק מחזה מעניין מאוד. תגיד, אבל קובי, מה בעצם טראמפ ניסה לעשות בערב הזה? הוא גם תקף חברי קונגרס וסנאטורים רפובליקנים שהצביעו נגדו במשפט ההדחה, גם תקף את הנשיא ג'ו ביידן, שזה לא נפוץ כל כך שנשיא יוצא תוקף את הקודם שלו. לאן הוא מכוון עכשיו? קודם כל, בוא נתחיל בזה ששום דבר שקשור לטראמפ לא נפוץ בנשיאים קודמים ביחס אליו. צריך פשוט להתרגל שכמו שהוא היה נשיא יוצא דופן, גם הוא נשיא לשעבר יוצא דופן. אז מזה אני פחות מתרגש. לגבי המהלכים הפוליטיים, תראה, אנחנו מתמקדים, המפלגה הרפובליקנית מתמקדת בבחירות האמצע של 2022. למשל, סתם דוגמה, שלשום הוא צייץ על איזשהו מחוז, שאין בו סיכוי, אוהיו ה-11, מחוז שהוא חברת הקונגרס שם הפכה להיות שרה בקבינט, והיא דמוקרטית, זה מחוז דמוקרטי, אין סיכוי בכלל שרפובליקני יזכה שם, אבל הוא עשה אינדורסמנט למועמד שלו שם. רגע, קובי, אנחנו טראמפ, ממש, זמננו קצר, אז באמת... אז רק נגיד, אני רואה טראמפ עושה את כל מה שהוא יכול, ואף למעלה מכך ש-2022 תהיה רשימה של אנשים שנאמנים לו. אוקיי, קובי ברדה, מומחה לארצות הברית, ראש תוכנית גל בשערי משפט, תודה רבה לך. שלום, שלום. טוב, אז למקרה שפספסתם, במהלך סוף השבוע חשפה חברת MyHeritage הישראלית יישום חדש באתר שלה בשם Deep Nostalgia. באמצעות טכנולוגיית Deep Fake, MyHeritage בעצם מאפשרת למשתמשים להעלות תמונות של היקירים שלהם שהלכו לעולמם, או בכלל תמונות של דמויות שונות, ולהפוך אותם לסרטונים מונפשים. התגובות ברשת בימים האחרונים נעות בין זעזוע לבין התרגשות. אנשים שאין להם תיעוד וידאו של היקירים להם שהלכו לעולמם, יכולים עכשיו, מקבלים איזושהי הזדמנות לראות אותם אולי בזווית נוספת. הטכנולוגיה שבה משתמשת MyHeritage פותחה על ידי החברה הישראלית DID. כרגע לפחות, כל אחד יכול להיכנס לאתר החברה ולנסות את זה בעצמו. זהו, עד כאן 3 ברשת, מיד אחרינו 20 לייב עם שי רוזנגרטן. אתם מוזמנים לשאול אותו שאלות בדף הפייסבוק של הערוץ, ועל חלקנו אפילו יענה לכם בשידור חי. אז תישארו איתנו, שתהיה לכם המשך צפייה מהנה.